היינו במשטרה חוששים שבשבוע הבא זה ייראה אחרת. כן, דני, ואנחנו מדברים על הערכה מודיעינית של משטרת מחוז תל אביב, שמצביעה על כך שישנה סבירות מסוימת שההפגנות שעד עתה עברו בשקט יחסי וללא אירועים חריגים ישנו את פניהן ויהפכו להיות אלימות. הערכה מודיעינית מדברת על מספר תרחישים שיכולים לעורר כזה דבר, ביניהם עצם העובדה שבשבוע הבא נדרשים להתייצב מעל לאלף אזרחים אפריקאים במתקן הכליאה חולות, במידה ורבים מהם יבחרו שלא לעשות לעשות את זה, משרד הפנים יפתח בגל מעצרים, גל מעצרים שלדעת המשטרה עלול להעביר את השטח ולהביא להפגנות אלימות ברחבי תל אביב. ולכן דני, מפקד משטרת מחוז תל אביב ניצב בן ציסאו, הורה על כתיבת פקודת מבצע שממש מפרטת מה למשטרה לעשות במידה ואכן נראה אלימות ברחובות. הפקודה נכנסת ממש למחוזות ספציפיים, כמו למשל מה קורה אם יש ביזה, תקיפות הדדיות בין ישראלים לאפריקאים, עם שוד והצתות. במידה וזה יקרה, המשטרה נערכת להזרים אלפי שוטרים מכל רחבי הארץ אל מחוז תל אביב. הם מפגינים ודורשים באלימות את הזכויות שלהם. מה יהיה עוד שנה מהיום? מה יהיה עוד חמש שנים מהיום? יהיה לא טוב, ומדינת ישראל צריכה להתעורר דחוף לפני שתהיה פה אינטיפאדה בתוך שטחי מדינת ישראל עצמה.